פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם יתברך פרשת נח, אלה תולדות נח. נח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נח. לאחר שהקדוש ברוך הוא מביא את המבול ונח יוצא מהטבע, אז הוא רואה שחרבו פני האדמה. באותה שעה כתוב שנשא נח את עיניו לשמיים ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, היה לך לרחם על בניך, היה לך לרחם על בריאותיך. והקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר לו, רע ישעתי, הרוע שותה. מה הוא רוצה ממנו? היית מתפלל, למה לא ביקשת רחמים? היית צריך בקש רחמים, זה מה שאתה אומר? עומק הדרישה האלוקית כפי ערכנו הקט. פתחת את חלון הטבע, ראית שנחרב כל העולם. היית צריך לומר, ריבונו של עולם, אם נחרב כל העולם, ואין להשוות בין העולם שקדם לפני המבול לעולם שלאחר המבול, כמה גדלו רחמך יתברך שהסכמת שנים רבות, כל הזמן שדור המבול חטאו, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. הזמן שהם חטאו זה הרבה לפני הציווי על הטבע, והציווי על הטבע ארך 120 שנה שנוח בונה את הטבע. וכל הזמן הזה יום רודף יום ובני האדם חוטאים, זכרי מצוות. ובני האדם חוטאים, ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא אומר, אולי ישובו. וגם שנגמר הזמן של בניית הטבע 120 שנה, ושבעה ימי אבלו של מתושלח, השם יתברך מוריד 40 יום גשם, אולי ישובו בתשובה, והגשם הזה לא יהיה הכנה למבול, אלא ייפסק שם. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, יצאת, אתה מסתכל על העולם, מה אתה צריך להגיד? היה לי לרחם על בניי? אתה יודע כמה רחמים היו לפניי? לפני שנמשיך, אני רוצה רגע לעצור ולומר, היינו צריכים, כששמענו על כתבם אחד שנפל בחדר אוכל בבסיס של גולני, או כששמענו על פיגוע מסעית או תקום פעמיים צרה שנכנסה בעשרות חיילים ואנשים שהיו שם בגלילות, היינו צריכים, כששמענו על פעולה שנפלו חיילים לא תקום פעמיים צרה בצפון או בדרום, לא משנה איפה, לעמוד ולקרוע קודם כל על הכאב ולהתייחד עם זכר הנופלים ולהתפלל להחלמת הפצועים, אבל באותה נשימה בדיוק להגיד להשם, ריבונו של עולם, מה אשיב לך? הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. בדרך דיברנו שכנראה אנחנו לא מבינים כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל רגע, שאם שנים רבות אנחנו נוסעים והולכים, בונים, קונים, חוגגים בחתונות, בר מצוות, בריתות וכן הלאה, ואתה לא יודע שבאותה שעה בדיוק אלפים של פועלים מחבלים מקימים מנהרות על מנהרות, לא פעולה של יום יומיים, שנים, ומצבורים של נשק שאתה לא יכול לדמיין בכלל. אין להם כלום בחיים חוץ מדבר אחד, איך לחלות את הכבשה הזאת, סף זורה ישראל. ואתה אומר, ריבונו שלנו, לא ידענו את כל זה. אם אתה לא פותח את המלחמה הזאת, אנחנו לעולם לא היינו מגלים עד יום פקודה, שמכוונים אלינו רבבות טילים. לא דיברתי על 10 טילים, 100 טילים, אלפים, רבבות טילים, רבבות קנים לכיוון של המדינה הקטנה הזאת. ואם כל טיל היה לוקח בן אדם אחד חלילה, כל הארץ הייתה אבל. אז אנחנו כואבים על כל שערה של יהודי שנופלת ארצה חלילה, על כל פצע וטיפת דם של חייל. לא יבוא ולא יהיה, קל וחומר אם היה נופל. אבל באותה נשימה צריך לעצור רגע ולהגיד, ריבונו של עולם, תודה רבה. תודה רבה, אנחנו בכלל לא יודעים להעריך מה שאתה נותן לנו. אנחנו מספרים על איזה לילה אחת של תקיפה מאיראן באפריל למניינם.
באיזה מוצאי שבת עם מאות טונות של חומר נפץ, אז פעם אחת מקרה, ועוד פעם שלחו מאיראן, ועוד פעם מקרה, ועד שפוגע במישהו גם הורג איזה ערבי. לא יודע למה הערבי הלך בדיוק בצד של הנפילה, לא יודע. ואתה מסתכל, אומר, ריבונו של עולם, יש פה מיליונים יהודים, כן, ירבו מיליונים. לא פוגע באף אחד. 50 טילים היום ירו. כך סיפר לי הרב, 50 טילים היום, היום 50 טילים. אז יש הרוג, מאיפה? כפר ערבי. אתה יודע את זה? אז מה זה? אז אני אומר לך, הוא אמר לי בדרך, זה אומר שאנחנו צריכים לעמוד ולצעוק, אבא תודה רבה. 50 טילים, כל טיל יכול לקחת 10 אנשים, חס ושלום. זה 500 הרוגים, זה משפחות שכולות, זה יתומים, זה אלמנות, ואין כלום. לא מפסיק הירי לצפון, כי צריך לקיים את דברי הגמרא שקודם ביד משיח הגליל יחרב. כבר נחרב, זהו, אפשר להביא את המשיח. אבל כל מי שעושים לו נס הוא מודה, אומר שירה. לא רק שעושים לו נס אחר, גם לא מנקים לו מזכויותיו, אתה נשאר נקי אצל השם. תכף, תכף, מה חשבת? אני אקרא לך תכף, אתה תגיד מזמור לתודה. איתו, מה חשבת? תצא נקי? אבל לפני כן שנדע על מה אנחנו אומרים תודה. על זה שאתה מגלה מסמך של המודיעין ערב הכניסה לעזה, שאומרים שאם יפלו 10,000 חיילים בכניסה הקרקעית לעזה, זה בסדר, זה עדיין שווה את זה, כי יש 2 מיליון מחבלים שם. תהילות לאל עליון, אני אומר. כל חייל עולם ומלואו. לא אני אמרתי את זה. הגמרא אומרת את זה. על אדם אחד, חס ושלום, שיבוא להעיד שקר כנגד חברו, אומרים לו תיזהר. תראה, מאדם אחד שהקדוש ברוך הוא ברא כל המיליארדי אנשים שיש היום. אז אם אתה חס ושלום תעיד עדות שקר והאדם הזה ימות, תדע מה אתה מאבד. נמצא שכל אדם הוא עולם ומלואו. לא מקלים ראש בזה. אבל, ויש פה אבל גדול, נכנסנו לעזה, והחיילים שם עושים עבודה יקרה בלי ספק, ועם ישראל מאחורה מגבה בתפילות, בתחינות, בחסד, בצדקות, במעשים טובים, בתורה ותורה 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 ותורה, שאין לנו בכלל ספק שיגון מגנה ועצו למצלה. אין ספק שכל אחד במקום שלו תורם במערך המלחמתי. אדם שבורא עולם מוליד את הנשמה שלו בתוך גוף, בבית שיחנכו אותו לתורה ומצוות, הוא מתחנך בישיבות קדושות, זה מה שהוא צריך, לשבת ללמוד תורה, כי בתורתו הוא מגן עלינו. האדם שבורא עולם מוליד אותו במשפחה ששלחו אותו לצבא ושם הוא עושה את התפקיד, זה החלק שלו במערך המלחמתי. ואף על פי שישמעו קולות מכל מיני אנשים, חלקם מבית הנבחרים, לדידו, חלקם ממקומות אחרים, שיבואו וידברו כנגד לומדי התורה. צריך לדעת שכמו שאני לא אשאל אותם עכשיו על ניתוח ראש פתוח, כי אין להם שום הבנה ברפואה, גם אין להם שום הבנה בתורה. אין מה לכעוס עליהם. הם לא מבינים. מה הם מבינים מה זה תורה? מה הם מבינים שוויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא ויתר על מועסה של תורה? מה הם מבינים על אם לא בריתי יום ובלילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי? אז מה יש לדבר איתם בכלל לזה? לא צריך. כל אחד במקומו, כדי לא להעמיק קרע שלא קיים ומנסים לעשות אותו בכוח. אבל כן לעמוד ולצעוק להשם, אבא תודה רבה. אבא תודה רבה. לא מובן מאליו, שלום עליכם. כבודו ייכנס. מנתניה, רבי אהרון, השם ישמרו וחיו. מרביץ תורה לעדרים, יגדיל תורה ויאדיר. כשאנחנו עומדים נפעמים, כל אחד שחס ושלום נופל, אנחנו מנציחים אותו. יש תמונה שלו, יש כתבה עליו. ההורים מספרים, בטח,
כל יהודי זה גילוי אלוקות בעולם, אז אין שום ספק שבשבילנו זה לא עוד חייל שנפל. 500 חיילים נפלו באוקראינה היום, אתה יודע? לא, גם הם לא יודעים, זה לא מעניין אותם בכלל. עוד 500, עוד 5,000 פחות, זה לא מעניין אותם בכלל. גם בקורדיסטן, גם אצל השיעים, גם בדמשק, שהרשע שם קצר בעם שלו 500,000. אף אחד לא עשה כתבה על כלום, זה לא מעניין אף אחד. אבל כל יהודי זה עולם ומלואו. אז כל יהודי, זה לא משנה מי הוא היה, לא משנה מאיזה חיל הוא היה. הוא נפל מבחינתנו, כולנו נפלנו. ואנחנו נהיה שם כדי להקים את כל מי שצריך ורוצה עזרה. אבל, ויש פה אבל גדול, כמה שאתה נכנס יותר עמוק אצלהם, גם בלבנון וגם בעזה וגם באיוש, זה לא נגמר. עשרות אלפי טילים, אלפים של כלי נשק, מצבורים של אוכל, כי הם התכוננו לכבוש את הארץ. כל זה קורה מתחת לאף שלנו ואנחנו לא יודעים, וצריכים לעמוד ולהגיד, אבא, קודם כל תודה רבה. כמו שנוח לא אמר תודה רבה על כל המאות שנים שהרשיעו לפניו בני האדם והוא שמר על העולם. תודה רבה אבא. לא ידענו בכלל שכל הזמן הזה חותרים מתחת לאדמה שלנו כפשוטו. מוציאים מיליארדים של דולרים כדי לצקת ב-20-30 מטר מתחת לאדמה, להכין מנהרות כאלו גדולות. ואנחנו יושבים בשקט בלילה, שקטים ושעננים, לא יודעים שום דבר. כמה גדול הרועה ששומר על הכבשה הזו. אבל אסור להישאר ככה, לא עוד, מהרגע. כל הזמן תודה. אבא, תודה רבה. תודה רבה שיוצאים אלפים של חיילים. אמר לי תלמיד שנמצא בתוך הלחימה. אמר לי, הסיכוי שלא יהיה דו צדדי, ירי של כוח על כוח, בשטח כל כך נרחב וסבוך, שיהיו יותר הרוגים מאיתנו מאשר מהם, הוא לא נתפס בשכל. והמודיעין יודע את זה. רק אין ברירה, השטח הוא ענק, אנחנו קצת חיילים צריכים לעשות מעשה. ותמיד כמעט ונפגע, ואתה רואה את האלוקים בא ושומר על עוד חייל ועל עוד חייל. וכל החילות ביחד. אז ריבונו של עולם, רק להגיד תודה רבה. להגיד לו, אבא, תודה רבה. זה נגד השכל שיקרה מה שיקרה. איפה אתה, רבי אליהו? תבוא שורה ראשונה, תבוא שאני אראה אותך. אפילו בלי משקפיים. בוא, בוא, רבי אליהו, בוא. התגעגעתי לך, משנה שעברה לא ראיתי אותך. תפשין פי דלד. לא יודע. הדדי, הדדי. ברוך אתה, אדוני, העולם שהכל נהיה בדבורה. לכן, כשאנחנו שומעים על עוד פצצה שנפלה בשטח פתוח, ועוד טיל שלא קרה כלום, ועוד טיל שנפל היום ליד בית ספר, מאויש. הבית ספר היה מאויש, אבל הטיל לא התפוצץ. למה מתוך 50 טילים דווקא הטיל הזה לא התפוצץ? אין לנו שום מקום להגיד כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. יש לנו מקום אחד להגיד, אבא, תודה רבה. הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים. הם עומדים מסביב ואומרים, כמה גדול האלוקים של היהודים. הוא לא מפסיק להגן עליהם. וזה כל אלה שאוהבים אותנו. הבריטים אוהבים אותנו. היום הלכתי לנחם, היה שם יהודי כבן 90 עד 120. אז הוא סיפר לי איך שהכריזו על הקמת מדינת ישראל, הבריטים היו צריכים לפנות. נראה לך שהם יפנו את השטח בלי שהם הורגים את היהודים? הם נתנו במתנת התותחים לערבים ואמרו להם, תגמרו אתם את היהודים. אמרו לי, זה אני זוכר. העמידו תותח בבית ג'אלה, העמידו תותח בקבר שמעון הצדיק, שעוד יומיים הפטירה שלו, העמידו תותח, הוא אומר, ליד קבר שמואל הנביא, לא היה את כל שכונת רמות, לא היה כלום. והיהודים, אנחנו היינו סובלים הפגזות, עשרות ביום בלי סוף. מהערבים, מי השאיר להם תחמושת? הבריטים. הם לא מפסיקים לשנוא אותנו, אומות העולם.
זה בריטים וערבים, וגם ידידתנו הטובה, חברים של יתרו מארצות הברית. שלא תדמיין יתרו שיש לך ידידים בעולם. יש ידיד, לא ידידים. יש ידיד אחד. יבוא ידיד ויבנה ידיד לידיד, בחלקו של ידיד. יש לנו רק את השם יתברך. הוא הידיד היחיד שלנו. הוא זה שעושה כל רגע, גם בשניות שאני מדבר איתכם עכשיו, בורא עולם מציל את הכוחות שלנו בכל מקום שהם נמצאים. הוא הולך לפניהם. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב בחניך להצילך. וכשאתה רואה זרועות רשע מכל המקומות בעולם. יש לנו עסק עם איראן, אין שום בעיה. אפשר לעבור דרך הארץ שלך, אני לא אפגע בך. מה פתאום, שמיים סגורים. ואם תעבור נראה בך. יש לנו הסכם שלום, מה אכפת לכם? לא, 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 אנחנו לא מתערבים. כולם שונאים. עם כל השנאה הזו, אם כולם היו קמים, רק צועדים לכיוון שלנו, מה היינו עושים? ונשקים וטילים בליסטיים וכתבמים וקטיושות ורימונים, וזה לא נגמר. נו, הכל זה בורא עולם. הכל זה בורא עולם. רק אנחנו צריכים להגיד תודה. לומר להשם יתברך, אבא, תודה רבה. לא להתעלם. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, רע ישתי, אתה רועה שוטה, למה? על מה אתה מסתכל? היה לי לרחם על בניי, ותגיד כל השנים האלו שחטאו מאות שנים והרשיעו, עד שחס ושלום הלך מין בשאינו מינו, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. זה לא רחמים גמורים? לא רחמים גמורים שאנחנו נמצאים בזמן שאנחנו יכולים לשבת עכשיו, ולעסוק בתורה וללמוד תורה ולהתפלל? כמעט עולם כמנהגו נוהג, כי השם יתברך פרס רשת הצלה על הבנים שלו. שכל העולם כולו פותח את המהדורת החדשות שלו, מה קורה במזרח התיכון. לא כי הם אוהבים אותנו, יצחק. כי בכל החילות לומדים איך עם ישראל עובד, איך זה יכול להיות. פעם זה נס של ביפרים, פעם זה נס של מאות טונות של קילוגרם של חומר נפץ שנוחת בלילה אחד ולא קורה כלום. כל פעם משהו אחר. הצד השווה שבכולם, אהבת הבורא לבניו, הוא לא מפסיק לאהוב אותנו. והוא מכשיר אותנו לקנות קומה חדשה בנפש. להסתכל לניסים בעיניים ולומר, ריבונו של עולם, 2000 שנה, הקרבנו את עצמנו. מסרנו את עצמנו להריגה לכבודך. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה. עכשיו הגיע הזמן. זה רגעים שיכולים להיות הכנה לגאולה, וזה יכולים להיות רגעים של גאולה ממש. זה גם גאולה. לראות איך עומדים קומץ אנשים, כמו המכבים בשעתם. קומץ, קומץ, אנחנו קומץ. אפשר להסביר מה זה קומץ. שיש יום פקודת גיוס בצפון קוריאה, בהודו. 1.5 מיליון מגויסים ביום, 1.5 מיליון מגויסים ביום, זה אחרי שהשתמטו 100 מיליון. 1.5 מיליון מגויסים ביום, בשנייה. זה כמויות שאי אפשר לדמיין אותם בכלל. וכל אלה שונאים אותנו. כל אלה מאיימים. סין מאיימת, צפון קוריאה מאיימת. כולם. אדם שאין בו אמונה מסתכל ואומר, מה נעשה? תחבא מתחת לעצמך, זה יעזור? כנס לממד, זה יעזור? באליהו. אתה יודע מה באמת? מי שיש לו אמונה אומר, ריבונו של עולם, הן גויים כמר מדלי, וכשח אך מוזניים נחשבו, כל הגויים טיפה אחת בתוך דלי מלא מים, אפילו זה לא בשבילך. וכשח אך מוזניים, קצת אבק שנשאר על המוזניים, זה כל הגויים האלה שמאיימים עליהם, מי הם? מי הם בכלל? איפה סיסרא, איפה שובח, איפה נבוכדנצר? איפה כל הצוררים האלו? הלכו, הם אפילו לא היסטוריה.
גם הצוררים של היום לא היסטוריה, אבל הצוררים אף פעם לא היו הנושא. השאלה היא מה העם באותה שעה, העם היהודי, עם ישראל, הבינו את המסר, זקפו קומה. אנחנו צריכים לעמוד בוקר וערב, במקום להגיד שתי פרקי תהילים, המצב קשה. נגיד שני פרקי תהילים, כי המצב מורכב, לא קשה. המצב הוא אחד המצבים הכי יפים שעם ישראל חווה מימיו. שנה תמימה, שרק טובחים בנו. בלי סוף פיגועים, בלי סוף מפגעים, בכל הגזרות, בכל הכיוונים, היינו צריכים כבר מזמן להיות בתוך האדמה חלילה. עומדים זקופים, משיבים מלחמה השערה. כשאתה שואל חיילים, ואני שואל אותם כל הזמן כשהם חוזרים, בוא לפה תגיד לי, מה האסטרטגיה שהייתה? הוא אומר לי, איזה אסטרטגיה? על מה אתה מדבר הרב? אין לי כיפה על הראש. ניסים, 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 ואם אני אפסיק, אני סתם משקר. שיעור בנתניה, היה פה עכשיו הרב אהרון, הוא הראש כולל שם. סיימתי את השיעור. ניגש אל היהודי, אמר לי, פעם ראשונה בחיים שאני בשיעור. באתי רק לומר לך, שאני באתי לבית כנסת עכשיו, כדי להגיד תודה לאלוקים, ושאתה דיברת אז נשארתי. אני אומר לך, תקשיב טוב, אין שום אדם בעולם, איש צבא, שיכול להסביר מה שקורה היום בשום גזרה. רק שיורד אלוקים מלמעלה והוא מוציא אותנו מתוך ההריגה שלהם והורג אותם. הוא אומר, אני מדבר איתך עכשיו, הוא מראה לי את הצערות של עומדות. אבל אנחנו יושבים שם בשטח בעזה, טיל נורא עובר לנו מעל הראש, אנחנו מסתכלים עליו, עובר, לא קורה כלום. כלום. אומר, הוא עבר, הגיע עד הצד השני, בצד השני נתנו כוח כדי לראות בנו, ואנחנו בכלל לא יודעים עליהם. הם עושים לנו מערב. הטיל שלהם פגע בכוח שלהם והרג אותם. רק אחרי שזה קרה ידענו. מה נגיד, שאנחנו חיסלנו? אז פעם אחת מקרה, פעם שנייה מקרה, פעם שלישים, יש פה איזה במאי. הם מספרים את הניסים. הפוליטיקאים עסוקים בלעשות שטויות. בוא נפריד, בוא נגיד להם שיש עכשיו חיץ בעם, בוא תיכנסו תחת האלונקה. אנחנו לא גויים. אנחנו לא הולכים בכוח הזרוע. אצל עשיו על חרבך תחיה. כמה שאתה יותר חזק בחרב, כנראה שאתה מנצח. אנחנו לא חזקים בחרב, אנחנו חלשים מאוד. אנחנו לא יכולים להתמודד מול רבבות מטוסים. אין לנו. אז איך אתם מנצחים? הבינו את זה גם אלו שנמצאים שם למעלה, בשררות, בעזרת השם. כי לא בחיל ולא בכוח, כי ברוחי אמר השם צבאות. מבינים, אנחנו תחת האלונקה. כנס להיכלי תורה, אתה תראה אותם שתיים בלילה, יושבים לומדים תורה, שלוש בלילה לומדים תורה. אדוני, למה אתה לומד תורה? לך לישון. אתה בין הזמנים, לך תהנה. האחים שלי נלחמים. אצלנו בבית המדרש, למעלה משנה, רצוף. קריאת זוהר ברציפות, שנה רצוף. שעה אחרי שעה, שעה אחרי שעה, למעלה מ-60 פעם סיימנו את כל הזוהר. על מה כפיים? אתה בר מצווה? אבל אם הרב אומר כן, כן, מה שרק... אז הרב אומר כן, נחזק אותם. יתרו, חכה, תכף אתה אומר מזמור לתודה. אתה רואה אנשים שמבטרים לפעמים על סעודת שבת בזמן, מתפללים מניין מוקדם, מניין מאוחר, שתיים בלילה, שלוש בלילה, ארבע בלילה, זה אנשים שחלקם עובדים לפרנסתם, חלקם מבריחים. הצד השווה שבכולם, שאנחנו תחת האלונקה בזמן שאחרים יוצאים, אנחנו לא יוצאים. כל אחד תחת האלונקה שהוא מבין. על האלונקה שלנו כתוב עם ישראל, על כל גווניו. כשאני מתפלל, אני אומר לשם יחוד קודשה ביחו, בשם כל ישראל, כולם, כל מי שבשם יהודי יכונה. כשאני עושה עבירות חלילה, לא יבוא ולא יהיה, זה לעצמי. שאף אחד לא ינזק. אז זו אהבת ישראל הכי גדולה, כי בתור יהודי אתה יודע שמה שנלחמים איתנו עכשיו זה לא בשביל לקחת עוד שטח להכין בו אצטדיון. נלחמים על היהדות שלנו. על התורה שלנו, על הקדושה שלנו, על הטהרה שלנו. אז מהבוקר עד הלילה אתה שומע ניסים כל הזמן. מטח כבד לצפון. 200 טילים. אתה תופס את הראש, אתה אומר, אם יהיה 200 הרוגים, אנחנו מתפייסים, בסדר?
טיל שהורג 100, הרג רק אחד, תודה רבה, השם, בוא נגמור 200 הרוגים. כלום, יורטו 30, 30 עפו לים, לא נודע למה, כל השאר שטח פתוח. כמה שטחים פתוחים יש לנו? רבי אליהו, איפה אתה גר? גרים בשטח כזה צפוף, הכל שטח פתוח נהיה. השם פותח את הבניינים, קובר את הטיל, סוגר את הבניינים חזרה. להבין את זה, לחייך, להגיד לאבא תודה רבה. עם אותה נשימה שאנחנו מתייחדים עם זכר הנופלים, זה לא סותר בכלל. עם זה שהולכים לכל מיני ארגוני חסד ותורמים כסף, לכו תתנו לחיילים פצועים, למשפחות של שכול, לכל מי שצריך, בעצמנו לקום ולבקר במגדל אשפוז בהר הצופים, לבקר החיילים, לא קרה כלום. להתחבק איתם ולהתנשק איתם ולומר להם תודה רבה, וברוב המקרים אני אומר לכם, הם אומרים תודה רבה שאתם לומדים תורה. מה אתם לא אומרים שאנחנו משתמטים? תגיד, אתה נורמלי? מה, אני מדומיין שיוצאים מולי עכשיו 4 מחבלים, אני עם נשק אחד, אני הורג 4? מה, אני גיבור פעולה מהוליווד? הוא אומר לך. הוא אומר, ברור לי שהולכים 4 מלאכים ומכים אותם. אני לא יוצר מלאכים. התורה שלכם מייצרת מלאכים, תודה רבה, אל תפסיקו. אני אראה לכם הודעות שנתנו, נתנו לי לקרוא הודעות. בלב המלחמה בעזה. הודעה אחת הייתה מוקלטת, השמעתי אותה באמצע שיעור. בהודעות שכתובות הם אומרים, בבקשה תאמרו לבני התורה לא להפסיק ללמוד תורה. אנחנו רואים בעיניים שזה שומר עלינו, מגן, ואנחנו מנצחים בזכות זה. הם כותבים את זה בפנים. אז יבואו כל מיני כאלו שילמדו אותנו מה זה עם ישראל, ויספרו סיפורים מי צריך להתגייס. כשאתה בודק, בוא הנה, אתה איפה התגייסת שאתה מדבר על גיוס כל כך הרבה? אני הייתי כתב עיתון. שמעת? בזמן שאנחנו תפסנו נשק נגד מחבלים, הוא תפס עת וכתב, הוא יטיף לנו על גיוס. לקחת בפרופורציות, לא להתרשם מכל מי שמדבר. חוד החנית של עם ישראל, שבט לוי. שבט לוי גם במצרים לא עבד. חוד החנית של עם ישראל זה לומדי התורה, אין ספק בזה בכלל, זה השפיץ, זה גולת הכותרת, לשם אנחנו כוספים, למשה רבנו עליו השלום, אבי אבות התורה. זכרו תורת משה עבדי. כל מי שבדרכו זה מצוין. אתה לא יכול ללמוד תורה, תחזיק תורה. אתה לא יכול לא זה ולא זה, תתרום בצורה אחרת לעם ישראל. לא חסר מה לעשות. לבוא ולעקור את מי שממשיך את דרך היהדות כדי שיעשה משהו חשוב אחר, זה לא דרכם של עם ישראל. לא להתבלבל. לחזק את בני התורה, הצעירים האלו שהולכים ומוסרים נפשם, לומדים מהבוקר מוקדם, 7 בבוקר עד 11 בלילה. מי מסוגל ככה? אברכים יקרים שיושבים לומדים בדוחק, מרוויחים משכורות עתק מהכולל של 2,000 שקל, אם שמרו את כל הסדרים ועמדו במבחנים. הלאה, ואחים מורידים להם, מספיק 1,600. ואין להם 2 ילדים וכלב, 10 ילדים, 12 ילדים, ויושבים עוסקים בתורה. וזה עולה לפני הקדוש ברוך הוא, פורס מטריית הגנה על עם ישראל. אז כמה שהזמן מורכב, והוא מורכב, ההשקפה היהודית צריכה להישאר שמן זית זך טהור, שאנחנו מבינים מה עיקר, מה תפל, מה צריך, מה לא צריך. וכל אחד במקום שלו ייתן את 100% שהוא יכול. זה בחסד, וזה בהגנה בנשק, וזה בהגנה רוחנית, וכולם אהובים לפני השם. 12 שבטים, 12 שבילים בים, 12 אופנים לעבוד את השם, וכולם אהובים לפניו. לא צריך לנסות להעביר מישהו למקום אחר. איפה שאתה תעשה הכי טוב למען עם ישראל. כל זה בפן שלנו, אבל יש את הפן של הקדוש ברוך הוא, שהוא מחכה. למה אתם לא אומרים לי תודה? כל רגע צריך להגיד תודה, בלי סוף. אבא תודה, גם עכשיו הם מכוונים נשקים על החיילים שלנו, ואתה מחריט אותם. כמה זמן בלבנון אנחנו? חודשיים? שבועיים? וחצי? מצוין. כ-2,000 מחבלים מחוסלים.
אפילו לא אחד כנגד אחד בחסדי שמיים. חוץ ממצבורי ענק של נשק שכולם כוונו אלינו. בלי סוף. אתה מסתכל, אומר, ריבונו של עולם, מה היה פה? אנחנו היינו צריכים חס ושלום להיקבר תחת ההריסות של כל מה שהם היו יורים לפה בבת אחת. וכלום לא קורה. רק רחמים ורחמים ורחמים, כאילו אנחנו נמצאים עכשיו בתוך מקום שכל כולו בית מקדש, כולם צדיקים. אבל כנראה שזה כך באמת, אנחנו רק לא יודעים להסתכל על הדברים נכון. לכן, קרבו גויים, לא אמרנו הרבה זמן, רבי שמעון, קרבו גויים, תן לנו אחד, ויתרו בוא תגיד מזמור לתודה בשם כולם. חבוד, מה אתה? עד שיש לך תפקיד, כבר בזמן לא העליתי אותך, בוא. תעשה מזמור לתודה. הרב יגיד מזמור לתודה. הנה הרב יגיד, חזר לא סתם. יגיד מזמור לתודה. חבוד, הנה. איפה רבי דוד פה? בוא יתרו, תגיד אתה, יש לך גם כל נעים, אני זוכר מיום כיפור, בוא. כביר בו ימיך. חבוד. הנה. חס ושלום, הנה. אולם ביחד. מזמור לתודה, ראו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה. בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור בדור אמונתו. חזק וברוך. לפני מי שברך נעשה קרבו, הרב איפה הקרבו? הביא לנו קרבו? אחד תביא לנו אחד קרבו, שזה מקרב הגאולה בעזרת השם יתברך. תודה רבה. מי שיש לו גם כן, שחלק לו רבי שמעון, תאמרו איתנו ביחד בעזרת השם, ואחרי זה נגיד מי שברך. הבאתם לרב אחד, ברוך הבא כבוד הרב אחד, הרב ייקח. זה... מי שיסתכל פה אחר כך, יש פה את החלום שחלם פה אחד מהאנשים, אני לא אגיד את שמו, שהוא חלם שחכם סלמן אמר לו שבגלל שאנחנו רוצים להיגאל צריך להגיד דווקא את הדבר הזה. לכן משתדלים פעם בכמה זמן, נאמר, קרבו גויים לשמוע ולאומים מקשיבו תשמע הארץ ומלואה תבל וכל צאצאיה כי קצף לאדוני על כל הגויים וחמה על כל צבאם אחר עמם נתנם לטבח וחליליהם יושלח ופגריהם יעלה בושם ונמסו הרימם את דמם ונמקו כל צבא השמיים ונגולו כספר השמיים וכל צבא מבול כנבול עלה מגפן וכנובלת מתאנה כי ריבתה בשמיים חרבי הנה על אדום תרד ועל עם חרמי למשפט חרב לאדוני מה לאדם מודה שינה מחלב מדם קרים ועתודים מחלב כליות ערים כי זבח לאדוני בבוצרה וטבע גדול בארץ אדום וירדו רמים עמם ופרים עם אבירים וריב את ארצם מדם ועפרם מחרב ידושן כי יום נקם לאדוני שנת שילומים לריב ציון ונפחו נחליה לזפת ועפרה לגופרית והיית ארצה לזפת בוערה לילה ויומם לא תכבה לעולם יעלה השנה מדור לדור תחירב לנזח נזחים הן עובר בה וירשו הקעת וקיפוד וינשוף ועורב ישכנו בה ונטע עליה קו תוהו ואבני בו חורי הבן שם מלוכי יקראו וכל שרי היו וסופדויי אדוני ישובון ובאו ציון ברינה ושמחת עולם לראשם ששון ושמחה ישיגו ונעשו יגון ונחה כי אדוני שופטנו אדוני מחוקכנו אדוני מלכנו הוא יושיענו יישם אדוני מברכות עבדלם ומי שברך עבדנו הקדושים ותרום ומצא במקום שברון יוסף את דוד ושלמה הוא יבר וישמור וינצור וחזק ועלי מעלה מעלה את כל חיילי ישראל ואנשי כוחות הביטחון עמודים במשמר ארצנו וראינו
מן הלבנון, בדבר מצרים, מן הים הגדול, עד לבערבה, בא בשעה, בא אוויר ובים, ייתן אדוני את אויבינו, הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. קדוש ברוך הוא רוצה כוחה למכון צערה וצוקה, כל נגע ומחלה, יחזקם ברוחם וגופם, יחזירם בתשובה שלמה, אפשר ברכה וברכה וצריך ברוך הוא מעשה, דמדבר שונאינו תחתיהם, ויעתרם בחתר ישועה ובעתרת ניצחון.